שלום חברים וברוכים הבאים לקורס פרימייר למתחילים. לאלו מאיתנו, ממכם, שיש לכם עסק ואתם הולכים להצייר סרטונים לעסק שלכם, אתם רוצים לחסוך על ההוצאות בפרסום ולעשות את הדברים שלכם, את הסרטונים שלכם בעצמכם, צילמת איזושהי פרסומת על טלפון, אתם רוצים לערוך אותה, אתם רוצים לשים כתוביות, אתם רוצים לא להוריד איזשהו מסך ירוק מאחורה, אתם רוצים לעשות קצת אפקטים, קצת לשנות צבעים, אפילו לשנות את הקומפוזיציה מטלפון מצילום רחב לאינסטגרם שזה מרובע בכלל, אתם צריכים לדעת תוכנת עריכה כלשהי, ופרימייר כאן נותנת לכם מענה לכל הדברים האלה. והעריכה היא לא סתם לזרוק את כל הקבצים שלכם על טיימליין של תוכנה כלשהי, לשים דיזולבים של שנות ה-80 וכל מיני אפקטים זולים, כי האנשים פשוט שירו את זה, התנתקו עם זה וזה לא יעניין אותם. וכמובן שאם לקוח מרוצה אז הוא יחזור אליכם עם עוד בקשות לסרטונים, או שהוא ירצה לתקנות את המוצר שלכם, אז אתם מרוויחים פה כסף, זה כבר עניין של להרוויח כסף, וזה חלק מאוד מאוד חשוב בכל מה שאנחנו עושים, כי אנחנו לא רוצים לעשות את זה בחינם בסופו של דבר. כאן תלמדו לעשות את זה בצורה מקצועית, צורה יעילה, בצורה מהירה, כמו שצריך בעצם. לאלו מכם שלא מכירים אותי, לי קוראים רף, רפאל, השם המלא. אני אתחיל את דרכי המקצועית, התחלתי עוד שם אי שם בשנת 2013, זה נשמע ממש מזמן, וזה נראה כאילו זה ממש אתמול. התחלתי את העבודה שלי כאנימטור דמויות בתוכנת תלת מימד, משם עשיתי כל מיני אפקטים באפטר אפקטס לאותן סדרות שעבדתי עליהם. וכמובן שזה התגלגל ועבדתי גם במשרד פרסום בתור עורך וידאו, וגם עכשיו ביום יום אני עובד כאנימטור תלת מימד, אני יוצר סרטי תדמית גם ללקוחות פרטיים. כמובן שרובכם כנראה מכירים אותי מערוץ היוטיוב שלי, ושם אני מעלה סרטונים מדי יום על עריכה, אנימציה, יצירת סרטים בכללי, וזה בעצם, כמו שכבר הבנתם, העיסוק העיקרי שלי גם ביום יום, אני עושה את זה פול טיים, אז בעצם אני תמיד עמוק עמוק בתוך עולם העריכה, עולם יצירת סרטונים, ולכן אני חושב שיש פה הרבה מה להציע לכם, הרבה מה לספר לכם והרבה מה ללמד אתכם, ואני בטוח שאתם תלמדו הרבה. כל אורך הקריירה שלי, נגיד ככה, תמיד עריכה הייתה חלק מאוד חשוב, חלק שבלתי נפרד מכל התהליך הזה, והעריכה הייתה בפרימייר, כיוון שהשוק שלנו הוא יותר נשלט, נגיד ככה, על ידי פרימייר, וגם בעולם פרימייר ואדובי פרימייר די שולטת. רוב הסיכויים שהלקוחות שלכם או האנשים שאתם תעבדו איתם במקביל יעבדו בתוכנת אדובי כזו או אחרת, ואתם תצטרכו לעשות את העריכה בפרימייר, כי יש לה התממשקות לכל התוכנות האדובי האחרות. אז מה זה בעצם פרימייר פרו? פרימייר פרו היא תוכנת עריכה, היא תוכנת עריכה של אדובי. את כל העריכות שלכם אתם עושים בפרימייר, בין אם זה פרסומת, סרט תדמית, איתה עובדים הרבה מאוד אנשים, יש שוק מאוד מאוד גדול, אם לא ענק, באלה שעושים עריכה בפרימייר. פרימייר היא שולטת בשוק ה/חובבני עד למקצועי גם, היא שולטת מאוד חזק בתחום הזה, כי היעילות שלה וההתממשקות שלה לתוכנות אחרות, כמו של אדובי, מאוד נוחה, ובעצם ככה זה עובד. הקורס הזה מחולק לכמה חלקים, החלק הראשון אנחנו נלמד על תוכנה, אתם תקבלו משימה וממש תיישמו את כל הידע שתלמדו בקורס הזה, והכי חשוב בלמידה, שיש לכם מישהו שנותן לכם פידבק מקצועי ונותן לכם להבין מה אפשר לשפר ומה כדאי לשנות בסרטון שלכם או בכלל בצירת תוכן כזה או אחר. אלו מכם שאני לא צלמים ואין לכם שום תוכן שצילמתם, אני אספק לכם קבצי וידאו מקצועיים, אל תדאגו, אתם תוכלו לבחור מרשימה קבצים שאתם אומרים, אוקיי, אני רוצה את הקבצים האלה, אני רוצה לעשות איתם עריכה, אתם בוחרים אותם ואתם תעשו את העריכה על הקבצים האלה, יהיה לכם ממש שוריל מצילומים מקצועיים. ולאלו מכם שיש חומר גלם ואתם עדיין רוצים איזשהו עוד צילום מקצועי לשלב את זה ביחד בעריכה, גם את זה אנחנו נוכל לעשות, אנחנו נספק לכם את זה, אל תדאגו. ולסיכום, בסוף הקורס אתם תדעו לערוך בפרימייר, אתם תבינו איך עובדת התוכנה, איך עושים את האפקטים של התוכנה, איך אפשר להתממשק איתה לתוכנות אחרות של אדובי, ובעצם זאת חבילה וזה מעטפת שייתן לכם לא רק בסיס למתחילים, אלא בסיס כבר ליותר מתקדמים בעריכה, אתם תצאו עם סרטון מוגמר, אז חבל שנבזבז את הזמן, בואו נעבור לקורס ונתחיל ללמוד.